כן. השאלה כזו, מה השכל של הדבר שמישהו, שהוא נראה, שאלת רופאים שהוא משוגע לגמרי, הוא אומר, אני מרגיש שיש לי פה חורים, אני מרגיש שהמוח שלי פתוח, אני מרגיש שאני שקוף, ואני לא יודע מה להגיד לו. אתה אומר, שמע, זה לא הגיוני בכלל, משהו מסוג כזה. יפה. הסיבה שאתה לא יודע מה להגיד לו, היא משום שאתה אומר שזה לא הגיוני בכלל. הוא אומר לך, אני רואה פה דינוזאורים, ואתה אומר, לא, זה לא הגיוני בכלל. אין, נגמר השיחה, אין בסיס לשיחה. אבל אם שאומר לך, אני רואה פה דינוזאורים, אתה אומר, באיזה מובן יכול להיות שיש פה דינוזאורים? אז אולי תנס, אז אולי דרך זה תצליח להבין למה הוא יתכוון שיש דינוזאורים. עכשיו, ואז תגיד לו, נכון שמההיבט הזה וזה יש דינוזאורים, אבל עדיין יש היבטים שאין דינוזאורים. אתה שוכר את השיחה הראשונה. שיש דבר שהוא אמת באופן יחסי ולקחו אותו למוחלט. עכשיו, איך אתה יכול לדעת מאיזה היבט אותו אדם אמר לך יש דינוזאורים? איך אפשר לדעת? אז בוא נגיד, אתה רוצה לתת סתם, בוא נגיד, תן דוגמה לדינוזאורים, הדוגמה שאתה הבאת. נגיד שבין הדוגמה שאתה הבאת, בוא נגיד, תן דוגמה שאתה הבאת. מה אומר, אני מרגיש שהראש שלי פתוח, שאני שקוף, שלא יודע מה. אוקיי, עכשיו, מה הוא אומר? מה זה אומר? מה שצריך לעשות, קודם כל להגיד לו, אוקיי. כאילו, קודם כל לקבל את זה, להגיד, אוקיי, נניח שזה נכון. לא נניח שזה נכון, אתה תעצבן. זה נכון. מי אמרתי שתגיד לא, שתגיד לא, נניח שזה נכון? ומה אמרת? נניח שזה נכון. לקבל את מה שהוא אומר, תניח שזה נכון לעצמך, תניח דבר, בוא נניח שמה שהוא אומר זה נכון. תגיד לו, אוקיי, עכשיו, מה שאנחנו צריכים לנסות להבין, כשהוא אומר, תקשיב, הראש שלי פתוח, יש לי חורים שזורמים, לא יודע מה, נגיד. הוא אומר לו, אוקיי, ו? אתה לא אומר לו לא נכון, מה אתה אומר, לא נכון? הוא אומר לו, אוקיי, ו? אז נגיד הוא, עכשיו השאלה איך זה בא לידי ביטוי בפרקטיקה, אם הוא אומר לך ו, אני לא יכול בגלל זה ללכת לעבוד. אוקיי, למה זה מונע ממך לעבוד? בוא ננסה להבין, אולי יגיד וואלה נכון, יש לי חורים בראש, וזה לא מונע ממני לעבוד. עכשיו ראש הוא יגיד כן, זה מונע ממני לעבוד, כאשר אני עובר ברחוב ונכנסות מקרני השמש לתוכים ועושות לי רע. אוקיי, איך הן נכנסות? מה זאת אומרת נכנסות? איזה רע? ואיך הן נכנסות? תגיד לך, הן נכנסות להתחיל קודם כל לראות אולי, קודם כל אולי בכלל לא, אוקיי, נו ו, זה מחייב אותך בהכרח, בסדר, לא יש לך כאן, עכשיו, אבל יש פה עוד היבט שהוא יותר פנימי, כשמישהו נגיד אומר, לדוגמה, הראש שלי, אני שקוף, יש לי חורים וכל מיני כאלה, אתה אומר לו, אוקיי, ומה זה אומר לך? עכשיו, נגיד שהוא אומר לך, נגיד מה הוא אומר לך? מה נגיד הוא יגיד? רואים מה אני חושב. יפה, בדיוק, בדיוק. ואז הוא אומר לך, רואים מה אני חושב. זה בעצם אומר שהוא בתוך תוכו חושב שחושבים מה הוא חושב, והוא מבטא את זה בצורה עקומה שאומרת, יש לי חורים בראש ואני שקוף. זאת אומרת שכשהוא אומר, יש לי חורים בראש, זה הוא בעצם מנסה להגיד משהו אחר. הוא מנסה להגיד, אני מרגיש שאני שקוף, אני מרגיש שאני פרטיות. יכול להיות שהוא בכלל, יש לו בעיה שאין לו פרטיות. יכול להיות שיש לו תסביכים עם עצמו שהוא מפחד שיחשפו אותם. והוא לא יודע איך להגיד את זה, אז הוא בראש שלו כבר אומר, אוקיי, יש לי תסביכים עם עצמי, נגיד סתם, הוא עם עצמו יושב, אוקיי, יש לי תסביכים, ואם הם יקלטו אותי, אז אני שקוף, וואלה, אני מרגיש כאילו יש לי חורים בראש, ואז הוא אומר, אתה יודע, יש לי חורים בראש, אני שקוף. זה מה שהוא אמר. ואתה שומע את האוטפוט הסופי, אתה אומר, מה הוא מדבר בכלל, איזה חורים, מה אתה מדבר, אין מה לדבר, ואז נגמר השיחה, אתה אומר, הוא משוגע, הוא אומר, אתה משוגע, אין מה לדבר. אבל אם אתה אומר, אוקיי, נו, ואיך החורים האלה גורם לך להרגיש? מתי התחלת להרגיש את החורים האלה? איך הם משפיעים עליך? מה זה אומר לך? איך זה בא לידי ביטוי? אז דרך זה אפשר להבין מה האמת, כאילו כי זה לבוש של משהו אחר. נגיד שמישהו אומר, נגיד, כואב לי הרגל, הרגל שלי מדממת. לא, לא, איפה מדממת? לא מדממת. ואז חוקרים, חוקרים, למה אתה אומר שהיא מדממת? הוא אומר, כי אני מרגיש צמרמורות. אוקיי, אוקיי, ואיזה צמרמורות? אני מרגיש שמגרד לי הגב בכלל. אז הוא, מזה שמגרד לו הגב, הגיע לזה, הוא ביטא את זה בצורה עקומה של הרגל שלי כואבת, או מדממת, נגיד. לכן עוד פעם, הדרך הטריוויאלית של האנשים הרגילים, הוא אומר, הוא משוגע, הוא לא מבין, הוא לא יודע מה לדבר. אבל הפיקח אומר, בוא ננסה להבין, מאיפה באה לו המחשבה הזאת לראש? מה הוא מנסה לומר בזה? מה היא מבטאת המחשבה הזאת? אבל אז חוקרים ומוצאים את נקודת האמת במה שהוא אמר. ותמיד יש איזה נקודת אמת, זה דימויים. שמישהו נגיד אומר, היה לנו פה פעם, מישהו נגיד, שאומר נגיד עוקבים אחריי, נגיד יש לי סימנים. זה אומר שיש בתוכו איזה חרדה מזה שמנסים לעשות לו רע, והוא מלביש את זה בעוקבים אחריי או כאלה. זהו. זה תמיד לבוש? תמיד זה לבוש. יש איזה משהו של אמת, כחוט השערה, וזה דימוי על דימוי על דימוי,
שהבן אדם, מה שקורה לפעמים, שהבן אדם מרוב דימויים, הוא כבר שכח שזה דימויים, הוא כבר חושב שזה באמת ככה. אבל אם מתחילים לעשות איתו רגע, זה באמת ככה, איפה החור? אוקיי, אתה רואה פה חור, אני יכול להכניס דרכו אצבע, אני יכול גם צריכה להכניס אצבע? לא, זה לא חור כזה, אתה מתכוון, זה תחושה של חור, נכון? נכון, זה תחושה של חור, זה לא חור אמיתי. תבין, אומרים, נכון, נכון, ולא אפשר להגיד לו, זה לא נכון. זה לא נכון, כאילו, לא אפשר להגיד לו, זה לא נכון. אגיד, אוקיי, ומה? אגיד, אוקיי, ואיזה חור, מה, איזה גודל החור? אגיד, לא יודע, אוקיי, אז יכול להיות שזה חור קטן, יכול להיות קטן, יכול להיות גדול. בדרך כלל שבן אדם מדבר על הדמיון שלו, בדרך כלל הוא מוסיף עוד דברים שהם בדרך כלל רגישים או משהו, אז קולטים שהוא בכלל יש לו איזה בעיה שהוא דרכה מנסה, כמו שאמרתי לדוגמה באחד השיחות הקודמות, נגיד שמישהו אומר, מה יצא לי מזה, מה פה, מה שם, אז אנחנו מתחקר אותו, רואים שזה בכלל לא זה. הוא בכלל לא אומר, אני מפחד להיכשל, ואז הוא עושה סיבוב, ואומר, מה יצא לי מזה? אבל צריך לדעת לתחקר אותו, לא ישר להגיד הוא משוגע, הוא מבולבל. עכשיו מי שלא מספיק חכם ולא מבין את השני, אז הוא אומר השני משוגע, טיפש. אולי גם הרוצים. נכון. הבנו? הבנו? מה אתה הבנת? מה שאני הבנתי זה שמשהו מביא לידי ביטוי, זה לא האמת לאמיתה, אלא צריך לקרוא מה שמסתתר מאחורי זה, מה מניע לדבר הזה. זה ביטוי שלוש. מה מניע לזה שהוא ביטא את זה בצורה כזאת. וחוקרים בצורה של שאלות כאלו ואחרות. עכשיו זה נכון, גם הוא לא עובד במפעל, שעובד אומר לך, מציק לי ככה וככה. מה האמת? אולי בכלל הוא רוצה משהו זה, וכן אומר, מציק לו ככה וככה. אז מישהו אומר, אני רוצה לעזוב. מה האמת? הוא באמת רוצה לעזוב, הוא רוצה משהו אחר. ובכל תחום זה בא לידי ביטוי. אלא מה? שכשמה אומר, יש לי חורים בראש ואני עוברים דרכי קרני אור, זה כבר כאילו הקצנה של עד כמה הוא לקח איזה רעיון ולביש אותו באיזה סיפור רחוק מהמקורי. אבל עדיין, הרי זה לא איך שהוא נולד, הוא ישר פתאום אמר את זה. קרה משהו, ואז קרה עוד משהו, ואז קרה עוד משהו, ואז קרה עוד משהו, והוא לא שיתף בתהליך, ופתאום אומר, עכשיו זה הגיע לאיזה מסקנה כזאת וכזאת. אז בודקים מה הנחות יסוד, איך הוא הגיע לשם, מה המחויבים, מה המשמעויות, תגדיר אוכור, תגדיר זה, תגדיר זה, מה עושים הצלבות, מגיעים, מה השורש. וזאת מיומנות, לדעת את זה. כן.